שלום לכולם, היום אנחנו עם הסדרה של אנדורנס ונתחיל עם הספרינט. אז מה יש לנו בקופסה? נפתח את זה מהר. אוזניות, סט מטעמים להחלפה, כבל טעינה והרבה הוראות. לא צריך את כולם. אחרי שהטענו את האוזנייה במשך של שעתיים עם הכבל טעינה שמגיע, כבל מיקרו USB פשוט חברים למתן של טלפון, אפילו שעתיים טעינה, ויש לנו 8 שעות של האזנה למוזיקה ושיחות. המגנט שיש על האוזניות הוא גם בשביל להחזיק אותם בלי שיהיו יסתובבו בתיק, יתגלגלו, יסתבכו, וזה איזשהו מנגנון שמחבא את האוזנייה אחרי זמן מסוים, המגנט הזה שיש פה. צד ימין זה הצד עם השליטה, צד שמאל פסיבי. המנגנון החדש של JBL מאפשר בעצם להכניס את הטיפ לאוזן ולתת חצי סיבוב, וכל הגומי הזה, כל הסיליקון הזה בעצם מונע מהסאונד לנזול החוצה. יש לנו סאונד טוב ואיכותי בלי שייכנס לנו רעש מבחוץ ובלי שתצא לנו המוזיקה החוצה. קצת על ההפעלה שלה. אחרי שהטענו את האוזנייה, לחיצה ארוכה על האייקון של ה-JBL, תדליק את האוזנייה, ולחיצה ארוכה גם תחבא אותה. כדי להיכנס למצב של חיפוש, לבלוטוס, למצב של פיירינג, נלחץ לחיצה ארוכה, גם אחרי שידלק האור האדום, נמשיך ללחוץ עד שנקבל אור כחול מהבהב. כרגע האוזנייה במצב של צימוד. שליטה במוזיקה. לחיצה אחת על האייקון תפעיל את הנגינה, ולחיצה אחת תעצור אותה. שתי לחיצות יקפיצו לנו שיר קדימה, ושלוש לחיצות יחזירו לנו שיר אחורה. אם נרצה להגביר, פשוט נחליק את האצבע למעלה או למטה, ככה אנחנו מנמיכים, וככה אפשר גם להגביר. במצב של טלפון, לחיצה אחת תענה על השיחה, לחיצה אחת תנתק, ואם נרצה לדחות שיחה נכנסת, שתי לחיצות ידחו את השיחה. האוזניות האלה הן עמידות בזהה והן עמידות גם במים, הן מצוידות בטכנולוגיה של IPX7. במקרה, הכינות עם הראש, קערה עם מים, אפשר להכניס את האוזנייה לבפנים. מה שיקרה פשוט, ברגע שיהיה יותר מדי מגע של מים, זה שהנגינה תעצור. אוקיי? אנחנו נוציא את האוזניות, אחרי שנייבש אותן, לא תהיה לנו בעיה להדליק את האוזניות מחדש ולשלוט. אחרי שהאוזניות נרטבו, בגלל שכל הלחצנים הם בעצם לחצני טאץ', מה שיכול לקרות זה שהמים יפעילו או יעצרו את המוזיקה. אבל שוב, אנחנו לא הולכים לשחות עם האוזניות, אלא בסך הכל לרוץ איתם. יכול להיות שלפעמים טיפה של זהה תעצור את הנגינה, או תקפיץ לנו שיר או משהו כזה, אבל זה לא רציני, אפשר לנגב את האוזנייה ו... להפעיל אותה מחדש. האוזניות מצוידות במצב סופר טעינה, ש10 דקות של טעינה מספיק לנו לשעה אחת של מוזיקה. במקרה ונתקענו איפשהו, אפשר ככה צ'יק צ'ק להטעין אותם וליהנות מהם לעוד שעה שלמה. אז אלה האנדורנס ספרינט, מקווה שנהניתם מהסקירה. ניתן להשיג אותם בכל החנויות שמשווקות JBL, אחריות לשנה, תהנו.